תמונת היום שלנו, בואו נראה. מדינת ישראל נגד הנאום של הטרוריסטית לילה חלד. כן, אנחנו רואים כרגע את לילה חלד. We now have some sections that are more racist than the Nazis themselves. The Zionist movement, in fact, has followed the pattern to the key. Don't you think that what happened in Auschwitz during the Holocaust is also a Holocaust comparable to what is happening in Gaza today? The Nazis have been judged by the world in Nuremberg. However, up until to this date, no Zionists have been tried for anything. המחבלת, יש לומר, הידועה בחטיפת מטוסים, ניסיון לחטוף מטוס אמריקאי ב-69, חטיפת מטוס אמריקאי, ניסיון לחטוף מטוס של אל על ב-1970, מתקבלת בכבוד לאירלנד על ידי משרד החינוך האירי. יש לציין שהיא גם נעמה בקונגרס, בפרלמנט בבריסל. בסדר, תראים, האירים ובכלל הקתולים בצפון האי הזה של זה, מקדמת דנה מגלים אמפתיה, כן, לצד הפלסטיני. מה שאני שואל את עצמי, למה אנחנו כל כך מזדעזעים כל הזמן? מזדעזע. אז קראו לה שמה, ודרך אגב, אני רוצה לזעזע אתכם. יש מחבלות הרבה יותר גרועות מלילה חלד. יש אנשים שהתפוצצו באוטובוסים וכאלה. לילה חלד, תקריא על לילה חלד בוויקיפדיה, בחטיפות מטוסים שלה לפי דתי, אולי בן אדם אחד. אלן ולא. ארי פעילה בחזית בחזית הערבית. אני שמעתי את השוואות של הנאצים לדעתי עם הדור הדעות של הארץ הולכת באות על הפרת זכויות עצמם. הם היו קודם. כן. יותם, מה איתך? אתה חושב שלגיטימי שמזמינים בבתי ספר ומכללות שהיא תרצה שם, המחבלת הזאת? זה באירלנד, זה באירלנד. סביר להניח שהיא הייתה הכי פחות קיצונית בעולם, אוקיי? מי שעוקב אחרי האירים והאופן שהם מתבטאים בו לאורך השנים, מזמין אתכם ליוטיוב להיכנס קצת, אז היא הכי פחות קיצונית. אני רק אגיד שהרבה יותר מרגש אותי כשסופרים ישראלים בולטים נותנים ספר עם הקדשה למרואן ברגותי, שרושע לשבעה מעשרי עולם. עמוס עוז, מי שזוכר, העניק לו את הספר, חמישה מעשרי עולם, העניק לו ספר עם הקדשה, זה הרבה יותר מרגיז אותי מאיזה ארגון אירי שמזמין. כן, השאלה אם ישראל צריכה למחות, כי גלעד ארדן כבר שלח מכתב לשר החינוך האירי, והשווה כל מיני חוטפי מטוסים שחטפו מטוסים אירים, ואמר, מה היה קורה אם אנחנו היינו מזמינים את חוטפי המטוסים? שלא יעצור להם את סידורי המונדיאל, זה אני אומר, גלעד. תלוי אם דחוף לשר ארדן לעשות דברים שלא יצא מהם כלום, כי כאילו, למה? אני לא חושבת שיש סיבה לרדוף אחרי כל אלה שמופיעים בכל מיני מקומות ומתבטאים בצורה כזו ושרוצים להעמיד את הציונים לד... לא, לא. מישהי שביצעה פיגועי טרור נגד ישראל, אנחנו צריכים לעבור... אנחנו לא באמת יכולים להשפיע על זה, אנחנו לא באמת יכולים למנוע את זה. כמו שהיא אותם אמר, זה שם, זה לא פה. אם זה היה פה, זה סיפור אחר לגמרי. כן, יש לציין אגב שהיא כבר נעמה בפרלמנט באיחוד האירופי. הזמינו אותה, הזמינו גם את הבת של תמימי, גם הילדה הבלונדינית התמימה, גם היא הוזמנה להנחות שם. אני מתגעגע לפעולות התגמול של הממשלות הימניות שהיו בארץ, כן? דוגמת שרון ורבין, שהרגו כל מיני 70 אזרחים ירדנים בכל מיני פעולות תגמול. נפציץ את דמי. ואנחנו, לא, נעשה פעולת תגמול. יש לנו את השמות של החוטפי מטוסים האלה. בוא נזמין אותם לכנסת. דאבל ושתילה. רק הם לא יבואו, כי הם שונאים אותנו עוד יותר, הירי. למה? אולי חנין זועבי תזמין אותם בפרלמנט. חנין זועבי אומר דברים יותר גרועים ממה שהאישה הזאת אמרה. כן, קרוב לזה.